סיימנו את החלק המדעי של הכנס ועכשיו אנחנו עוברים למאזן הכלכלי של העמותה על שנת 2019. בתחילת שנת 2019 היו לנו 45 חברים בעמותה ו-25,495 שקלים בחשבון. סיימנו את השנה עם כ-200... חברים, ו-54,840 שקלים בחשבון של העמותה. נכון להיום, לאחר תשלומים והכנסות שהיו לעמותה בשנת 2020 עד כה, יש לנו 65,881 שקלים. הדוח המילולי והכספי של העמותה משנת 2019 אושרו על ידי ועדת הביקורת של העמותה הכוללת מר שרון עזריאל. משפטן וגברת מירי קלר, אחות מפקחת קלינית, מרכז רפואי שניידר לילדים בישראל. אנו מבקשים מאסיפה לאשר את ההמלצות של ועדת הביקורת ולאשר את הדוח הכספי והמילולי של העמותה. במידה ויש התנגדויות לדוחות כספי ומילולי, חברי העמותה מוזמנים מיד ליצור קשר איתי, מספר טלפון 050 6, 2, 6, 0, 8, 0, במידה ולא נקבל התנגדויות במהלך עשר דקות הקרובות, הדוח ייחשב כמאושר על ידי האספה. תודה רבה. אני מתכבדת להזמין את דוקטור אורלי גרינשטיין כהן, ראש מחלקה לסיעוד באוניברסיטת בן גוריון, לחלוקת מלגות. בהצלחה.